כל אחד ואחת מאיתנו נזקק מדי פעם לבדיקות רפואיות שכרוכות בצילומי רנטגן, MRI, אולטרסאונד, CT, ממוגרפיה. חשבתם פעם מי המומחים שמבצעים את הבדיקות האלו ואיך הם הגיעו לתפקיד הזה? התשובה, דרך לימודי, תואר ראשון באוניברסיטת בר אילן, דימות רפואי, העיניים של הרפואה. אוניברסיטת בר אילן מובילה זה שנים רבות את תחום לימודי הדימות הרפואי לתואר ראשון, המאפשר לבוגרים ולבוגרות לרכוש מקצוע טכנולוגי מבוקש מאוד. ההכשרה המעשית מתקיימת במרכזים רפואיים ברחבי הארץ, וביניהם המרכז הרפואי שיבא בתל השומר, המרכז הרפואי סורסקי, איכילוב ועוד. היום אין למעשה שום דיסציפלינה, שום מקצוע שיכול להתקיים ברפואה ללא דימות. הידע התיאורטי נרכש בבר אילן ובבית הספר לדימות בבתי החולים. הסטודנטים מבר אילן שמגיעים אלינו לומדים כיצד לבצע ולנהל בדיקות רנטגן, MRI, CT, אולטרסאונד ועוד, בעזרת סימולציות רפואיות ויישומן בשדה הקליני. כל זאת על ידי המומחים הטובים ביותר בישראל. הרנטגנאים מסתובבים במחלקה אצלנו, מבצעים בדיקות ביחד עם הצוות הוותיק, עוברים הרבה מאוד הכשרה מעשית. אחד הדברים שאני הכי אוהבת בתכנית זה את השילוב בין הלימודים המעשיים במקביל ללימודים התיאורטיים באוניברסיטת בר אילן. אנחנו לומדים להכיר מקרוב את הציוד הכי חדשני בעזרת המומחים הטובים בישראל. אני יכול להעיד שחוות הלימודים שלי באוניברסיטת בר אילן מעמיקה ונפלאה, וזה מקצוע מרתק. בזכות ההכשרה שניתנת להם בבית החולים, הסטודנטים שמגיעים הרבה יותר איכותיים, הרבה יותר מקצוענים ומוכנים לאתגרים בעבודה. הבוגרים שלנו מבוקשים מאוד בכל המוסדות הרפואיים. הרנטגנאים יכולים להשתלב גם בשוק הציבורי בבתי החולים, גם במרפאות השונות. יש הרבה מאוד חברות הייטק שמתעסקות בתחום של בינה מלאכותית, AI, וגם במחקר. רוצים לפתח קריירה מרתקת בתחום מבוקש? אני מזמינה אתכם להיות איתנו בקשר.